אני הוזמנתי לפסגת המדינות הבלטיות. זו הפעם הראשונה שראש ממשלת ישראל מבקר בליטא והוזמן לפסגה הזאת. זה משקף את המעמד העולה של ישראל בעולם. אנחנו כמובן מעוניינים להדק את הקשרים הכלכליים והמדיניים עם המדינות הללו, כפי שהן מעוניינות לעשות איתנו. ואני גם מעוניין לאזן את היחס הלא תמיד ידידותי של הארגון של האיחוד האירופי אל מול מדינת ישראל, על מנת שנשיג יחס הוגן יותר ואמיתי יותר אל מדינת ישראל. אני עושה זאת באמצעות מגעים עם גושי מדינות בתוך האיחוד האירופי, מדינות מזרח אירופה, עכשיו מדינות הבלטיות, וגם כמובן מדינות אחרות. מעבר לכך, קור בליטא כמובן מזכיר לנו את היהדות המפוארת שהייתה שם, על השיאים הכבירים שלה ועל התאומות של טרגדיית השואה. ויש לזה גם היבט אישי. המשפחה של אבי ואמי, זיכרונם לברכה, באו מליטא בסוף המאה ה-19 והמאה ה-20. גם בזה אני אגע בביקור הזה. אני אמרתי שאני לא חושב שזה סביר שנסגור תנועה, נשיא התנועה באמצע השבוע באיילון. אני חושב שהדבר הזה מובן וזה גם יילקח בחשבון. אני לא חושב שתהיה הפרעה כלשהי לתנועה. אני אוותר על דבר כזה? לא יכול להיות. Thank you.